כאן לידכם, ברדיו אורמניה הבינלאומי, נמצא הרדיו פריזסקו. אורמניה ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. במהלך ביקור בישראל, ראשת הממשלה של רומניה ויוריקה דנצ'ילה נפגשה עם ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו ביום שישי, 18 בינואר 2019. שני הפגידים בירכו על היחסים הנפלאים בין שתי המדינות, עובדה שמשתקפת בתדירות של הפגישות הדו-צדדיות בדרגה גבוהה. בהקשר זה, השניים דיברו על ארגון פגישה משותפת של שתי הממשלות בתחילת השנה הנוכחית. ראשת הממשלה ויוריקה דנצ'ילה שוב אמרה שרומניה מעוניינת ב... חיזוק והעמקת היחסים עם מדינת ישראל בתחומים כמו שיתוף פעולה אסטרטגי, אבטחת סייבר וביטחון, רפואה, מחקר וחידוש. שני הצדדים הביעו שביעות רצון מהתקדמות המשא ומתן בהקשר להסכם שותפות רומני ישראל בתחום הטכנולוגיות החדישות, שיגביר את האינטרס של הקהילות העסקיות בשני הצדדים. הודגשה חשיבות חיזוק היחסים בתחומים כמו רפואה, תיירות וכינוס. במהלך הפגישה נדונו דרכים קונקרטיות לשיתוף פעולה בין רומניה לישראל, בין השאר לאור נשיאותה של רומניה במועצת האיחוד האירופי. באותה הזדמנות, שני uh, ראשי הממשלה החליפו דעות על המצב הבינלאומי העכשווי. המכון הרומני לתרבות תל אביב, יחד עם מוזיאון יד ושם, ארגון אמיר וקרן תרבות סיגט, יארגן ב-23 בינואר אירוע רב-תחומי בשם טרנסניסטריה, היסטוריה וזיכרון, על היסטוריית השואה ברומניה ובפרט על היסטוריית הגירושים לטרנסניסטריה, אזור שכיום נמצא בשטח הרפובליקה של מולדובה. האירוע בשפה העברית התקיים בסימן היום הבינלאומי לזכר קורבנות השואה. מנחה יהיה מרטין סלומון, מנהל המכון הרומני לתרבות תל אביב. בתוכנית הרצאות מדעיות בנושא השואה, השקת ספרים פרי איתם של ניצולי מחנה ההשמדה אושוויץ וגירוש טרנסניסטריה, פתיחת התערוכה זיכרונות ילדות ורגעים מוזיקליים עם שירים ביידיש מהקהילות היהודיות במזרח אירופה, פתיחתה של סופרן מוניקה שוורץ, ישראלית ממוצא רומני. משתתף דוקטור אלכסנדר אברהם, מנהל היכל השמות ביד ושם, בנו פרידל, אומן פלסטי, פנינה זילברמן, מנהלת קרן תרבות סיגט, אדגרט ביטל, עיתונאי ורודיקה גרינדה, משוררת ומתרגמת. באותה הזדמנות, הקרנת הסרט מעבר לנהר ניסטרו, ביונד דה ניסטרו, משנת 2016, בבימויו של בוריס מפציר על סיפורי הישרדותם של ניצולי מחנות מטרנס ניסטריה מטרנסניסטריה. שנת 2019 התחילה לא מזמן. מה מצפים האישים השונים של הקהילות היהודיות ברומניה מהיחסים בין רומניה לישראל עם השנה הזו? ז'וזי יעקובסקו, נשיא הפורום בני ברית רומניה, אמר שבוע טוב. קודם כל רוצה לאחל המאזינים שנה טובה עם הרבה הישגים ושמחה. כבר הפך למסורת לערוך דין וחשבון על השנה שעברה ולחשוב איך תהיה השנה שמתחילה עכשיו. אם מדברים על יחסי רומני ישראל יכול לומר שעל סמך כל מה שהיה עד עכשיו הם יהיו טובים באותה מידה אם לא עוד יותר טובים. ב-2018 שתי המדינות חגגו מספרים עגולים מרומניה 100 שנים האיחוד הגדול וישראל 70 שנות מהכרזת העצמאות. רומניה הייתה בין המדינות הראשונות שהכירו במדינת ישראל ומ-1948 ועד היום היחסים הדיפלומטיים בין שתי המדינות היו ממושכות. בשנה הנוכחית היא מלאו 30 שנה מנפילת המשטר הקומוניסטי, דף היסטורי שפתח את הדרך של רומניה אל דמוקרטיה בכל השנים האלה, הקשרים בין רומניה לישראל התפתחו באופן אמיתי משנה לשנה, בכל המישורים ואף על... שישראל לא נמצאת באירופה מבחינה גיאוגרפית, מנקודת מבט של פיתוח החברה והמדינה, היא כן ארץ אירופאית, עם דמוקרטיה מחוזקת ואיכות חיים גבוהה. היחסים הכלכליים, המסחרים, התיירותיים בין שתי המדינות ניכרים, ואפשר להגיד שהאזרחים של שתי המדינות מרגישים כל אחד במדינה השנייה כמו בבית. יכולים לדבר על חברות והבנה הדדית, על כבוד והערכה. השנה הביאה... שגריר ישראל חדש ברומניה, כמו השגריר הקודם, הנוכחים מכיר את ארצנו מתקופת שליחות קודמת, דבר מצוין בשבילנו. אנו משוכנעים שמר דוד סלנגה יחזק עוד יותר היחסים בין שתי הארצות. הוא רוצה להעיר על משהו בתור נשיא בני ברית רומניה. בארצנו אין תופעות ימניות קיצוניות, אין אנטישמיות, כאן לא מדובר על תופעות יחידות. דניות של אנטישמיות. אין תופעות של שנאה וגזענות. אנחנו מדינה בעלת 20 מיעוטים אתניים מוצהרים ב... מפקד האוכלוסין של 2011 ומתוכם 18 מיעוטים מיוצגים בפרלמנט האומני. אמנם נשארו מעטים, כמה אלפים, היהודים עדיין מהווים מיעוט איתן עם קולות שמושמעים ומוכרים הן בפרלמנט והן באירועים בעלי פרופיל גבוה. הנה כמה כיוונים שעליהם ניתן לחזור במהלך השנה ולדבר על העלאת ושדרוג היחסים הדו-צדדיים בין ארצותינו. על אותו נושא דיברנו עם אדריאן גרון, מנהל המרכז הקהילתי היהודי בבוקרסט. <אח> היחסים בין רומניה לישראל היו <אח> כמעט <אח> תמיד נפלאים, <אח> ומאחלים עבור 2019 קשרים <אח> רומניה-ישראל וישראל רומניה נושאי פרי בכל המישורים, הן בתחום הפוליטי, אזור רגיש בתקופה הזו, והן בתחום התרבותי והכלכלי. המרכז הקהילתי היהודי תומך בישראל, בצד אחד ובצד השני ביחסים עם ישראל. ודרך האירועים שאנו מארגנים אנחנו מעודדים יחסים אלה ומזכירים לאלה שנמצאים כאן עליהם. קונסטנטין גוגויאנו, יועץ מחוזי של המפלגה הסוציאל-דמוקרטית, מפלגת השלטון, הציג את מכתב התפטרותו מהמועצה המחוזית ורנצ'ה במזרח רומניה, ומכל שאר תפקידיו במפלגה הסוציאל-דמוקרטית. הוא הפיץ ברשתות החברתיות תמונה מזויפת של נשיא רומניה לבוש במודי צבא נאצים. כתוצאה מהפעולה, הוא הגיש את התפטרותו, נמסר מהמפלגה הסוציאל-דמוקרטית וראנצ'ה, שגינתה באופן נחרץ את ההתנהגות שלו. המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל הודיעה באופן פומבי שרואה בדאגה רבה את מה שקרה, שהיועץ המחוזי ורנצ'ה קונסטנטין גוגויאנו הועלה בדף הפייסבוק שלו את דמותו של אנסטי רומניה קלאוס יוהאניס ובה ראש המדינה הופיעה עם כובע ובגדים צבאיים נאציים. פעולות כאלה שנעשות על ידי פקיד מדינה יכולות למשוך ולעודד בו זמנית פעולות קיצוניות אחרות. הודיעה מכון ויזל, שהזכיר שקידום במרחד, במרחב הציבורי של סמלים פשיסטים, לגיונרים או נאצים אסורים לפי חוק 217 משנת 2015, שמתקן את צו הממשלה מספר 31 מ-2002 על איסור ארגונים וסמלים בעלי אופי פשיסטי, גזעני או קסינופובי, וקידום אישים אשמים בפשע נגד השלום והאנושות.